לאבותינו והיא שעמדה לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לרעתנו הוא עמד עלינו לחלצינו והיא שעמדה לאבותינו ושעמדה לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו הוא עומד עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מי ידע שעמדה לאבותינו שעמדה לאבותינו ולנו שלא יחד בלבד עובר עלינו חלותינו הוא עומד עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מציל עמד עלינו לחלותינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו הקדוש ברוך הוא מצילנו מיודו יש לנו בקיסריה אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו אמין להישואל
Yisroel betach b'Hashem v'yezrem u'moginom hu. Yes, it is.